בבוקר, וקצת נפל עלינו העיתוי של הבריאות שלו בזמן לא טוב, כי בסך הכל שוקי וחני הם היו הרוח החיה והדוחפת בכל האירוע הזה, אז כך שקצת נוצרה בעיה, אני קודם כל נחל לשוקי הרבה בריאות, ונגיד תודה לחני על כל באמת המאמץ שהשקיע כדי שהאירוע הזה יצליח, ואפילו שניסיתי לשכנע אותה ביום ראשון שראיתי כבר